כ"ז בניסן הוא יום הזיכרון לשואה ולגבורה, יום בו אנו מתייחדים עם זכרם של ששת המיליונים מבני עמנו שהוכרעו בקדושת מעונים לטבח ולאבדון על ידי הנאצים ועוזריהם, של הקהילות ובתי אב מבית יעקב שהושמדו ונחרבו מתוך מזימת רשע למחות את שם ישראל ותרבותו מתחת השמיים. אנו זוכרים את עוז רוחם של אחינו שמסרו נפשם על עמם בקדושה וטהרה, את מסכת הגבורה שנצורגת האות ולוחמים שקמו והציתו את אש המרד להצלת כבוד עמם. אנו זוכרים את מאבקם הנשגב והמתמיד של המוני בית ישראל על דמותם האנושית ותרבותם היהודית. אנו זוכרים ביראת כבוד ומצדיעים לחסידי אומות העולם ששמו נפשם בכפם להצלת יהודים. יהי זכר הנרצחים ברוך. אתם היושבים בבית מוזמנים לעמוד לקריאת היזכור. יזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, חללי השואה וגיבוריה, נשמות 600 רבבות אלפי ישראל, שומתו, שנרגו ושנחנקו ונקברו חיים. את קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם, יזכור אלוהים את עקדתם עם עקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. ינוחו בשלום על משכבותם, ונאמר אמן. כשפרצה את המלחמה, אני הייתי סך הכל בן 6. עברתי גיהנום. גירשו אותנו, והילדים יחסנו איזה 100 ילדים בתוך בית כנסת גדול, בלי אוכל, בלי מים, בלי שירותים, היה אסור לצאת. היה לי דלקת ריאות קשה, ולא קיבלתי טיפולים. עד היום אני סובל באסתמה קשה. שרדתי בעזרת בור שעשינו ביער, אני ואחי, היינו אוכלים תפוחי אדמה עם קליפות שהלכנו בלילה לגנוב מהיקרים. הגיע הזמן שהיה קר מאוד, היינו חייבים לעזוב. הגרמנים נכנסו והם לקחו אמא, בעלה וסבא, ואני פגשתי את הגרמנים במדרגות, ואני ירדתי מדרגות והם לא שמו לב עליי. עמדתי במדרכה ממול, ואני ראיתי שהם לקחו את אמא, בעלה וסבא. הגלו אותנו לקזחסטן, למקום בלתי ידוע, ממש סוף העולם, כדי למות. אבא נפטר שם, אני לא יודעת, לא זוכרת באיזה צורה, כנראה מצער. אמא שלי עבדה בתור מילדת בבית חולים. ולא ידעו שהיא יהודיה. אבל לך חברה טובה שלה, והלשינה עליה. ואז בדיוק אחי הקטן, בן 10 חודשים, קיבל חום. והיא באה לקחת אותו לרופא, אמא, ורצו אחרי שתי נאצים. וירו לילד בראש בידיים של אמא. והוא כמובן נהרג בידיים של אמא. תושבי אשקלון, שורדים יקרים, השנה אנו מציינים את יום הזיכרון לשואה ולגבורה בצורה אחרת. מגפת הקורונה מאלצת אותנו להקפיד על ריחוק חברתי, על בידוד ושמירת מרחק אחד מהשני. אבל היא לעולם, לעולם לא תיקח מאיתנו את הזיכרון, את שותפות הגורל, את התמונות, הקולות וסיפורי הגבורה שבזכותם אנחנו כאן, יחד, למרות הכל. כמו בכל שנה, אנחנו כאן כדי לספר ולהשמיע בקול רם את הזוועות אשר הראו לששת מיליון אחינו. את אובדן החיים במגוון מיתות אכזריות שהמוח האנושי אינו יכול לתפוס. את המבט התמים בעיניהם של ילדים זכים וטהורים שנקראו מאביהם ואימם את רעש הרכבות שהוביל לגיהנום עלי אדמות. את צעקות השבר שבקעו מהמשרפות. את קברי האחים ודממת המוות הרועמת.
אנחנו כאן כדי לזכור ולא לשכוח. גם כעבור דורות שלמים, אתגרים רבים, מלחמות ומשברים, לא נשכח לעולם. ונזכיר את אשר נעשה לעם היהודי על ידי הצוררים הנאצים ימח שמם, עוזריהם ומשתפי הפעולה עמם בתוכנית ההשמדה של עמנו. גם כיום איומי ההשמדה עדיין מרחפים מעלינו. הטרור מנסה לזקוף ראשו כנגד יהודים במדינת ישראל וברחבי העולם, והאנטישמיות לצערי עדיין קיימת. חובתנו כחברה וכעם שיש לו את הצבא החזק, המוסרי והטוב ביותר בעולם, לגדוע כל ניסיון כזה באיבו ולהבטיח כי ההיסטוריה לא תחזור על עצמה. עם ישראל חי וימשיך לחיות ולהדוף כל אויב ואויב שיבוא לחלותנו בכוח הזרוע, הקדמה והטכנולוגיה, אבל בעיקר בזכות הרוח, האמונה והתקווה. חובתנו הנוספת כרשות וקהילה היא להבטיח שלשורדי השואה העיקריים שחיים בינינו לא יחסר דבר. נמשיך לדאוג לכל צורכיהם, להפיג את בדידותם ולוודא שאף אחת ואחד לא נשאר לבד. נמשיך למלא אחר שליחותנו לחבר ביניכם לבין הדור הצעיר ולחנך אותו לאותם ערכים עליהם אתם גדלתם, ובזכותם אתם פה, ערכי הרעות, האחדות, הערבות ההדדית, אהבת המולדת וקדושת החיים. שהקדוש ברוך הוא ישמור עליכם ויוסיף לכם שנים טובות ובריאות. יהי זכרם של ששת המיליונים מבורך ונצור בליבנו לעד. תלת סיגרו עליי, אל תחזרו אליי, קחו את השמש, קבו את האור, שימו אותי לצחוק, שימו מחוץ לחוק, יום וגם לילה השליחו לבור. לו בכלל נחשבו חיי, הייתי שואל אולי, אך כל התשובות הן ביד אלוהי. דלת סגרו עליי, התאכזרו אליי, הן לעולם לא בודד ישראל. אין אדע בליבי, יום יצמח מלילי, כי ארץ פורחת הבטיחו לי. שמי קחו ממני, תנו לי מספר, עזבוני למות ולשוב לאפר. לי אין שום ערך, רק רגע מנצח, קחו כל שתרצו, אל תותירו דבר. לו בכלל נחשבו חיי, הייתי שואל אולי, אך כל התשובות הן ביד אלוהי. דלת סגרו עליי, התאכזרו אליי, הן מחמילי לי, כי ארץ פורחת
אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים ותאוריים כזוהר הרקיה, מזהירים את כל הנשמות של ששת מיליוני היהודים חללי השואה באירופה, אסיה ובצפון אפריקה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם בידי המרצחים הגרמנים הנאצים ועוזריהם משאר העמים. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו אל לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהי מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. זה הכל מגרמנים, הם שיחקו אותי כדורסל ככה, למעלה, למעלה היה הזעקה, ואז זרקו אותי למעלה וברחו, ואני נפלתי על הרצפה, כל הצד שמאל. והיא הייתה עם שני תינוקות, אז היא הייתה צריכה אוכל, אז היא הייתה יוצאת מתחת, מהגטו, מתחת לגדד תייל, וחוזרת בחזרה, וידעה טוב פולנית, ידעה אוקראינית, והיא שמעה מהאוקראיניות שהולכים לחסל את הגטו. אז היא בלילה עטפה את אחי ואותי, וברחנו. נכנסו גרמנים גם כן, ונכנס מחדר השני, נכנס מישהי שדיברה בשפה שלנו, אומרים, חיפשו בנות לנוס אותם, ומזל שהייתי בת 10, ואישה הזאת אמרה לה, תחשיבו, מי שיותר גדול, מי שמ-12-13, ברגע שנכנסים גרמנים, תהילו כל עולם שיתחילו לצעוק. וככה הצלנו, למה היו הרבה גם כן נערות. ואני יושבת, ואימא נותנת לי תה, ואני הרי מפונקת, ואני לא רוצה לשתות תה. ופתאום אני משתתקת, ואני אומרת, אמא, עולים במדרגות. עולים במדרגות, דופקים בדלת, ואני פותחת, והם שואלים אותי, זה משפחת מינס? אני אומרת, כן. הם אומרים, תכינו, תקחו את המזוודות, תכינו את הכל, אנחנו באים לקחת אתכם. אז אמא שלי דוחפת אותי, והיא אומרת, זאת לא ילדה שלי. זאת ילדה של השכנים, ואני שומעת שהם יורדים, הגרמנים עם ההורים שלי. פתאום אני שומעת את אמא שלי אומרת, אוי! וזה מה ששמעתי אחרון מאמא שלי. אני מרלן מאור, מנהלת עמותת עמך באשקלון. עמך הינה עמותה ארצית הנותנת מענה נפשי וחברתי לניצולי השואה. אני מדליקה נרות אלה בשם ניצולי השואה חברי עמך ובשם הניצולים באשר הם, לזכר יקיריהם ומשפחותיהם שנספו בשואה. ולרגע יכולתי
הגענו לחיפה, ואני כל ההפלגה הייתי על הסיפון והקייתי, לא ראיתי חיים, לא ידעתי שאני חיה בכלל. וכשכולם הגיעו, התחילו לצעוק, הנה ישראל, הנה ישראל, קמתי כמו לתחייה, ורצתי לחבלים לראות, לקצה, וראיתי את חיפה הקטנה, ואמרתי, לא הבנתי. אמרתי, יא, איזה ארץ ישראל יפה וגדולה. זרקו לנו על האונייה תפוזים, כי ברומניה לא היה תפוזים אז. ואז זה היה מין דליקטה של הארץ, התפוזים, זה היה משהו. אתה רואה את חיפה, ואתה רואה כבר את היישוב, ואתה רואה כבר זה. ואתה רואה כבר חיים, למרות שאת כל היקר לך השארת מאחור, זה היה, מה אני אגיד לך, זה היה קשה יותר. ואני זוכרת מצוין איזו התרגשות הייתה, ואיך ששרנו ואיך שרקדנו, בטח, לא שוכחים את זה. התרגלנו, אמרתי, מה אנחנו בארץ? אי אפשר להיות, אנחנו לא מאמינות, אנחנו כבר בארץ. זה מדינה שלנו כבר. הכריזו לנו את המדינה, ברוך השם, יש לנו בית, אף אחד לא יוציא אותנו מפה. והבית הזה יהיה עד נצח נצחים. רציתי רק שלהתגייס, והייתה לי איזושהי נקמה מה שעשו לנו. אני מבקש לזכור, לספר שחז וחלילה לא יהיה לנו אסון כזה. אני משאר עלייה הביא אותנו ישר לאשקלון, ומאז אני באשקלון. יש לי 4 ילדים, כולם שירתו בצבא, 12 נכדים, 3 נינות, וזה הניצחון שלי. תודה לאל, אנחנו ניצחנו. יש לי 4 בנות, 10 נכדים ו6 נינים. אני עשירה, אני מאושרת. תם טקס הזיכרון לשואה ולגבורה. ניפרד בתקווה.
בתקווה של בריאות טובה וימים טובים מאלה.